Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.
אני פותח את הישיבה ה-74, ובית המשפט נותן החלטה מספר 79. אנו מחליטים ברוב דעות לקבל כראיה מתוך המסמך המכונה בפי היועץ המשפטי מסמך זסן, רק מה שנקרא בחוות דעתו של פקד חגג, תיק מספר 17. היינו תצלומים של דברים אשר נרשמו על ידי הנאשם בכתב ידו. במידה שתיק מספר 17 מכיל הערות למה שמתיימר להיות תעתיק של הקלטות דברי הנאשם, אנו מקבלים גם אותם חלקים של התעתיק שעליהם מתייחסות הערות אלה, עד כמה שחלקים אלה דרושים להבנת ההערות. אנו מקבלים את חוות דעתו של פקד חגג לשם אימות כתב ידו של הנאשם, לאחר שהסניגור לא התנגד להגשת חוות הדעת הזאת. חוות דעת זו תסומן תו 1392. אנו דוחים את בקשת היועץ המשפטי מחוץ לאמור בהחלטה זו. השופט הלוי חולק על ההגבלה הנ"ל, והוא סבור כי יש לקבל כראיה את מסמך זסן כולו, חוץ מהתדפיס של אותם צלילים שלגביהם אין שום תיקונים או הערות בכתב ידו של הנאשם. נימוקי ההחלטה הזאת יינתנו במועד יותר מאוחר. עכשיו, אני חושב כתוצאה אנחנו תיארנו לעצמנו שכתוצאה מהחלטה זו אתם תוכלו להגיש את תיק מספר 17 מיד. כן, ואחר כך תצטרכו לעשות עבודה מיוחדת כדי להוציא מן התעתיק אותם החלקים שתיק מספר 17 מתייחס אליו. ואינני יכול גם כרגע לומר איזה הם הקטעים אשר אנחנו יכולים לצרף אותם או להצמיד אותם אל ההערות שבתיק 17. כן. זה מצריך קצת ארגון החומר. זה לא תוכלו לעשות היום. זה ודאי לא נוכל לעשות היום. טוב. אז אולי תרגישו לנו בינתיים, אם זה תיק מספר 17 קיים לחוד. מספר 17 קיים לחוד ואפשר להגישו בזה עם כל קושי. או יש לכם העתק מזה? יש לנו גם תדפיס מזה, מפני שפענחנו את זה והדפסנו את זה. טוב מאוד. טוב, אז תוכלו להגיש את זה, יישאר משהו גם בידכם. פה זה קיים בשלוש מעטפות, כן? כן. טוב, איפה זה, אלה שלוש. יש לך גם התדפיס של זה, ג'קי, תואיל להגיש בבקשה. 92. אלוהי. יש לכם שני העתיקים של הפוטוסטט, אני רואה. 3. של הפוטוסטט עצמו? כן, צריכים להיות 3 העתיקים של הפוטוסטט. לא, קיבלתי עד עכשיו 2. אז צריך להיות עוד אחד. אנחנו הכינונו חבילות גדולות יותר, צריך עכשיו לפרק אותן. נקרא לתיק מספר 17 שלכם תו 1393.
כן. ברשות בית המשפט, הואיל ולא אוכל להגיש עכשיו את הקטעים האחרים, אני אבקש שהות לעשות כן במועד מאוחר יותר, ואז גם אבקש את בית המשפט להפנות את תשומת הלב בקצרה למספר קטעים מאלה שבית המשפט הכשיר כראיה. אבל לא אעשה זאת כעת, מפני שכעת אני עשוי להכניס קטעים כאלה אשר אינם כשרים. כי אצלי זה לא מסודר לפי החלטת בית המשפט. הואיל ופקד חגג כאן, אולי בית המשפט ירשה לי לקרוא אותו לדוכן העדים, להבהיר את הקטעים ממסמכי המופתי שנשארו בלתי ברורים. כן. יש לו מה לומר. יש לו מה לומר. טוב. מה? כן. איך סומנו המסמכים האלה? הם נמצאים בידי פקד חגג, אני מבין. לא, יש לנו, הלא סימנו אותם, אנחנו רוצים אותם. כן, כן. מר בודנהיימר אפשר לפקד חגג לעיין, והוא יגיש אותם לבית המשפט שוב. טוב, אתה מסרת את המוצגים של בית המשפט למר חגג. טוב, בבקשה תשבע מר חגג. אני נשבע באלוהים להגיד את האמת, כל האמת, אך ורק את האמת. כן. פקד שם ראשון מר חגג? אברהם חגג. כן. אתה קצין במעבדה של המחלקה לזיהוי פלילי, אגף החקירות במטה הארצי של משטרת ישראל. כן, כבוד בית המשפט. ואתה יודע את השפה הערבית על בוריה. כן, כבוד בית המשפט. נמצאים בידיך מספר מסמכים שהם מוצגים בבית המשפט. תואיל בטובך להגיד לנו מה אתה קורא בכתב הערבי באותם מוצגים. תזהה בטובך כל מסמך שאתה מאזכר אותו לפי מספרו. ערבית היא שפת האם שלך, מר חגג? כן, כבוד בית המשפט. כבוד בית המשפט, בין המסמכים אני מחזיק את המסמך שקיבל תח 1267. כן. אני חושב Darf ich bitten, die Dokumentennummer auch anzugeben, weil ich die TAF-Nummer nicht habe. כן, כן. אתה רוצה להגיד לנו איזה מותר מספר לי זה של... לבקש לנקוף גם במספר המסמך, הואיל ומספר התו איננו בידי. המספר של לשכת 06, יש לך? צריך להיות אצלך. 1306. 1306. זה אחד... כן. כבוד בית המשפט, המסמך הזה הוא צילום של שני דפים מיומן, אג'נדה טורקית משנת 1944. כן, כן. בשני, כן, בשני הדפים כתובים שמות בלועזית, בלטינית, וליד כל שם הערה בערבית. כן. בחלק המתייחס ל9 לנובמבר, יום חמישי, כתוב בלטינית השם איישמן, ולמעלה שתי שורות כתובות בערבית. פענחתי את הכתב הערבי לאחר השוואה עם התכונות
של חאג' אמין אל-חוסייני לפי דוגמאות, תכונות כתב היד שלו. כן, תכונות הכתב שלו. כן. טוב. ולפי התכונות האלה אפשר לפענח את הכתוב בערבית למעלה בצורה זאת. אני הגדלתי על מנת להראות לבית המשפט. אולי אתה רוצה עכשיו לגשת הנה, כן. וגם אתם אם ברצונכם... אני סומך לחלוטין על פקד חגג. בבקשה. גם... אם אתם... בבקשה, מי שרוצה שיגש. כבוד בית המשפט, כתוב כן, שוב תדבר אל תוך המיקרופון הזה, בבקשה. כן. כתוב, המילה הראשונה היא פארוזה. פא, א', רא, וואו, זה והא מרבוטה. כן. כן. נאדירה ג'דן. התרגום הוא יהלום, נדיר מאוד. כן. והשורה השנייה, וחיירה מוריס ללערב, והמציל הטוב ביותר לערבים. מוריס, מין, רן, יא, תא. מוריס, מין אירסה. אירסה זאת אומרת הצלה, מציל. כן. כן. למטה כתוב דגוברט פון, בחלק השני, דגוברט פון מיקוש בוכברג, פעם בלטינית ופעם בערבית, כתוב 11 נובמבר 70 70 שנה, וכאן נוטה מולחזה ליורסל להו תהניאה, לשלוח אליו ברכה. תהניה. תהניאה. תהניה, כן. למעלה כתוב מיור אוסטנהוף, הוטל אימפריאל. عن موضوع درنا الأكمل. ען موضوع ביחס לנושא. ביחס לנושא דרנה בשלמותו. דרנה? דרנה. מה זה דרנה? לא דרנה, ידוע. יש עיר בלוב בשם דרנה. ייתכן ש... קמילן, כן? אל-אכמל. אכמל. אכמל, זאת אומרת בשלמותו. כן. זה לא יכול להיות פה פרוק המילה הראשונה? כבוד בית אתה המשפט. ודאי... אני השוויתי אות עם הכתב הרגיל של המופתי. כן. בכתב שלו יש תכונה מיוחדת שהניקוד לא מסודר. פעם הוא שם נקודה, פעם הוא לא שם נקודה. כן. תכונה שנייה, הוא מחבר אותיות שבערבית לא ניתנות לחיבור, כמו הרע. כן. הרע לא מחברים אותה. למשל, כן. לא, עם פה ה'. הנדירה, כן, נדירה. עם ה' רע, סופית, כן. סופית. זה דבר שלא ניתן לחיבור בערבית. זה רואים. הוא מחבר אותו. בדיוק כמו מודוע, מים, וואו, דד. וואו לא מחוברת עם הדד, הוא מחבר את זה. הכף, לא ייתכן שזה פרוק, כי הכף אצלו, נו טוב, אז... במקום הנקודתיים, הוא מסתובב ועושה את השן כן, הסופי. זה כמו בנון, כן, גם. אז זה לא יכול להיות פרוק. פרוזה זה... פרוזה זה צפיר, יהלום, אבן יקרה. אבן נדירה כן. ג'דן, מאוד. וחיירה מוריס, כאן יש לנו שתי לולאות שיכולות להיות או מם או פא או עין או רע. והנקודה, וכאן בוודאי האות היא פא, מפני השלוש נקודות מופיעות, כאן זה יותר ברור, כאן יש לנו 3 נקודות שהוא, השלוש נקודות בערבית כמו אקסון סירקומפלקס צרפתי, זה מתחבר אבל שלוש כאן נקודות. זה כתוב באלכסון, והוא רגיל לכתוב את ה3 נקודות באלכסון. טוב. במקום ככה הוא הולך עכשיו ככה. חסר לנו עוד זה. כן. פה. מה זה? אז ייתכן שזה טשטוש, או הלוא פה זה ברור שרצה, שזאת מילה. זה כמו נון או משהו כזה. לא, זה כמה אותיות, נכון? כאן אלה הניקוד.
אז זה הניקוד של מוריס, אתה אומר. כן. כאן יש לנו המזה וכאן יש לנו דבר כזה. כבוד בית המשפט, אני ראיתי בכתב ידו גם שהוא מקשט את הכתב כמו שכותבים בתולוס, בערבית תולוס, כשכותבים לפעמים עושים סימנים כן, כמו זאת אומרת, בקוראן. בכתב של קוראן. כן, מלמעלה למטה, הוא מקשט בכתב שלו. גם בכתב רגיל כזה? גם אני מוכן... איפה להראות- ראית את זה? כן, מוכן להראות את זה. טוב, תן רק דוגמה אחת, אנחנו לא רוצים להיכנס יותר מדי עמוק. בכלל, תגיד לנו באיזה חומר השוואה השתמשת. תעמוד ב... עכשיו אתה כבר... לא, מר חגג, סליחה, בכל זאת רוצים לראות את זה. אז זה מאותו יומן. כן, מאותו החומר וגם מהחומר האחר שלו. את בבקשה, כבוד בית המשפט. כאן הסימן הזה, ההמזה הזאת, היא לא שייכת לא למילה העליונה ולא חטר, כן? ל- חטר מה... כן, ולא למילה. זה קישוט מיותר. דברים כאלה אפשר למצוא הרבה בכתב הרגיל שלו. תראו, פה הוא מראה מתוך העמודה השמאלית של תו 1268. כן. טוב, נסתפק בדוגמה הזאת. ואת זה אתה תשאיר לנו כאן, כן? ההגדלה של מתוך היומן תו 1394. אני מחזיר לכבוד בית המשפט. כן, כן, זה תיתן למרבון. כן, כן, אפשר לשאול את זה. ובכן, מר חגג, עכשיו כדי שנבין כולנו, מה הן המילים בערבית המופיעות מעל למילה הכתובה באותיות לטיניות איישמן? כבוד בית המשפט, לפי הפענוח בהסתמך על התכונות הרגילות בכתב ידו של חאג' אמין אל-חוסייני, אני פענחתי את הכתב הזה בפארוזה נדירה ג'דאן וחיירה מוגיס ללערב. כלומר? יהלום נדיר מאוד והמציל הטוב ביותר לערבים. יהלום נדיר מאוד והמציל הטוב לערבים, כן. ומתחת לזה באותיות לועזיות איישמן. כן, כבוד בית המשפט. טוב. האם זאת ערבית ככה שמשתמשים בה בחר מורית? כבוד זה בית קצת המשפט, משונה, לא? זוהי ערבית צחה, ערבית טובה. כן, ערבית- נחווי? נחווי, כן. חר לחאג' אמין היה תמיד נותן כן, מירות. מליצי. כן, מליצי. כן. כולנו אבל זוכרים, הצורה הדקדוקית נכונה, חר מורית? כן, כן. כולנו זוכרים למשל את המוטו שלו, תקלם הסייף, פסקוט איוה אל-קלם. טוב. החרב דיברה. טוב, כן, לא, על זה אני זאת אומרת, מדבר. כן. אני... זאת אומרת, ניבים כאלה נמצאים בכתב ידו. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews.
Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.